ריקוד זוגות יש אי שם, המילים ענת גוב, הלחן יוני רכטר. יד שמאל של הבת ביד שמאל של הבן, אחיזת מותן, רגל חיצונית. חלק ראשון, שלושה צעדים לפנים ותמיכת אצבעות. צעדה תימנית לאחור, תמיכת אצבעות הצידה באלכסון. חוזרים לאחור ולפנים, פנייה ציר, ועם הרגל הפנימית כפיפה לפנים, וסיבוב שלם לאחור. ממשיכים עם הרגל הפנימית, צעדה תימנית לאחור. צעדה תימנית לאחור, ותוך כדי זה עוברים לאחיזת יד רגילה. מכאן אנחנו ממשיכים עם הושטת יד חיצונית והחלפת מקום. הבת עוברת לפני הבן בשלושה צעדים, חוזרת לפני הבן בשלושה צעדים, מסתובבים לפנים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ומוכנים להתחיל את החלק הראשון פעם נוספת מההתחלה. חלק א' חוזר פעמיים, ביחד, שלוש, ארבע, חיצונית, שתיים, שלוש, נקודה, צעדה תימנית, הושט, נקודה, חזור לאחור ולפנים, פנייה, כפוף וסיבוב שלם, צעדה תימנית והושט, החלף מקום, שלוש, חזור למקום, שלוש, סיבוב בארבעה צעדים ומההתחלה, חיצונית, שתיים, הושט, צעדה תימנית לאחור, הושט, חזור לאחור ולפנים, פנה, כפוף לפנים וסיבוב. צעדה תימנית, החלפת מקומות. הבת עוברת לפני הבן, חוזרת לפני הבן, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, בשביל הבן זה רק שלוש. הבן עומד על רגל שמאל שהייה, כי בחלק הבא אנחנו צריכים להמשיך כששני בני הזוג באותה הרגל. אחיזת יד שמאל, חלק שני אני מראה. אנחנו פותחים משקל באלכסון עם תנועת מעגל עם היד למעלה, וימין, שתיים, שלוש, הבת הסתובבה שמאלה בשלושה צעדים, נכנסים למרכז המעגל, שמאל, ימין, שמאל, עד לכאן את הקטע הזה, שלוש, ארבע, ימין, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, שמאל. מכאן כפיפה ברגל ימין, הבן נסיגה לאחור, הבת פונה כשהיא עומדת על רגל ימין עם מבט אל הבן, ואחר כך שמאל, ימין, שמאל, והבת מסתכלת אליי מהצד השני. מכאן סיבוב של הבת ופנים אל פנים, כפיפה לאחור, ועכשיו אנחנו מסתובב למרכז המעגל, שנינו ימינה, הבנות לאחור והבנים לפנים, סיבוב, שתיים, שלוש, וחזרה, שתיים, שלוש, וכשאנחנו כתף ימין אל ימין, חצי סיבוב שלוש, ואנחנו חזרנו חזרה לעמידת המוצא. חלק שני בבקשה, שלוש, ארבע, ימין, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, שמאל, לפנים, שתיים, שהייה, לצד שני, שהייה, סיבוב וכפיפה, שלוש, ארבע, שנינו ימין על המרכז, ושנינו שמאלה החוצה, וחזרה למקום, שלוש. מכאן אחיזת יד שמאל, החלק השני חוזר פעם נוספת עם שינוי קל. ימין, שמאל, ימין, ופנימה למרכז, שלוש. אחת, שתיים, אל הבן. חזרה, שתיים, שוב אל הבן, ומכאן אנחנו מסיימים את הריקוד. חצי, סיבוב, כפוף אל הבת, כפוף אל הבן, שבע, שמונה. בשביל הבן יש שוב תמיכת אצבעות במקום צעד, כדי שנוכל להתחיל ברגל חיצונית מההתחלה. אז חלק שני, פעם שנייה, שלוש, ארבע, ימין, שמאל, ימין, ופנימה, שמאל, ימין, שמאל, כפיפה ואל הבן, חזרה וסיום, חצי סיבוב, כפוף אל הבת ואל הבן, שבע נקודה, חיצונית, שתיים נקודה, והתחלנו מההתחלה. יש אי שם, בבקשה עם המוזיקה. מישהו חושב עלייך, מישהו רוצה אותך נורא, יש אישה, יש אישה, מישהו חולם עלייך, מישהו אוהב אותך אז אל תבכי הלילה, רושך אני חיכה, כוכב נופל מאיר את לילך, שואל לאן
השחר מחכה כבר מעבר לפינה, השמש מסתובבת עכשיו לעוד תנומה. אני מסתכל על פנייך, את חלומך מלטפת קרן אור קטנה. יש אישה, מישהו חושב